אוקיי, ערב טוב לכולם, נתחיל. אני רוצה לדבר היום על ל"ג בעומר באיזשהו היבט שלא עמדנו עליו בשנה קודמת או בשנים קודמות, וזה לפי האור החיים הקדוש. שנה אני כותב על האור החיים, אז נעשה גם את השיעור לפי האור החיים. נתחיל בזה שכדאי לדעת, רב שמואל הלר היה הרב של צפת לפני כ-170 שנה, כותב תיאור מאוד מרגש, מיוחד, על הביקור של האור החיים הקדוש במירון, בל"ג בעומר. הוא כותב כך, מעיד אני באמת, ש... שבילדותי שמעתי פה מרבני הספרדים, אשר אבותם ראו וסיפרו להם, כי הרב הקדוש, רבי חיים בן עטר, זכותו יגן עלינו, אמן, היה פעם אחת בהילולה פה עיר הקודש צפת יבנה ותיכונן, וכשעלה למירון והגיע לתחתית ההר, ירד מהחמור והיה עולה על ידיו ועל רגליו, זאת התנועה הזאת שדני, כן, וכל הדרך היה גואה כבהמה וצועק, היכן אני השפל נכנס? השפל, כן, על רבי חיים בן עטר, היכן אני השפל נכנס? למקום אש, שלהבת, קודשא בריך הוא וכל פמליה של מעלה, הכה, כאן, וכל נשמות הצדיקים שם. ואז הוא ממשיך, ובעת ההילולה היה שמח שמחה גדולה. אז אם רב חיים בן עטר שמח, אז יש מה לשמוח, כן? מה השמחה הגדולה? מה השמחה? מה קרה כאן? עכשיו, המנהג לעלות לקבר הרשב"י בל"ג בעומר התחיל על ידי בימי הארי. רב חיים ויטל בספר שלו פרי עץ חיים שער ספירת העומר בפרק ז' כותב, בזמן הזה בעניין ההולכים על הקבר של רבי שמעון בר יוחאי ורבי אליעזר בנו במירון בל"ג בעומר, אני ראיתי למורי ז"ל, זאת אומרת לארי, זה 8 שנים שהלך עם אשתו ועם ביתו, והיה שם 3 ימים ההם. זאת אומרת, זה היה חידוש שרב חיים ויטל כותב, הוא אומר, כן, יש לזה אסמכתה, הנה, ראינו את הארי, עשה את זה גם כן. והוא הלך לשם, 3 ימים הוא היה שם. גם העיד לי, הוא כותב, הרב יונתן סגיס, ששנה אחת קודם שהכרתי אותו, זאת אומרת את הארי, הלך לשם לגלח את בנו במשתה ושמחה בימים ההם. גם העיד לי הרב רבי אברהם הלוי, כי הוא היה נוהג לומר, נחם בברכת תשכון, ברכת תשכון זה בנוסח עדות המזרח, בונה ירושלים. אז וכשסיים אחרי התפילה, אמר מורי ז"ל בשם רבי שמעון בר יוחאי הקבור שם, שאמר לי, אמור לאיש הזה, למה הוא אומר נחם ביום שמחתי? אז ההגדרה של היום הזה זה יום שמחה, של שמחתו של רבי שמעון. לכן הוא יהיה בנחמה בזמן הקרוב, כן, אלוהים ישמור אותנו, וכך היה, לא יצא חודש עד שמת בנו הגדול, לא עלינו, קיבס כל, וקיבל כוס נחמה עליו. ואז כותב על זה רב חיים ויטל, נראה מכל זה שיש שורש ליציאה הזו, להגיע לקבר של רבי שמעון בר יוחאי, ביום ל"ג בעומר, והטעם, מה הסיבה? מה הסיבה שאומר רב חיים ויטל, פה יש את האותיות האלה, שין מם, מה זה שין מם? שין מם רבי שמעון בר יוחאי ביום ל"ג בעומר. אז הפשט הפשוט, שין מם זה שמת, נכון? שמת רבי שמעון בר יוחאי ביום ל"ג בעומר. ואז הוא ממשיך, כי הוא מתלמידי רבי עקיבא, שמתו בספירת העומר. וואי, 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 וואי. אז פה אנחנו לומדים קודם כל שצריך לעלות לקבר של רשב"י ביום ל"ג בעומר, ושזה יום שמחתו של רבי שמעון. ואנחנו קוראים פה שמת רבי שמעון ביום ל"ג בעומר. אין לזה מקור אחר, רק הארי, כן? שהוא הסתלק לבית עולמו בל"ג בעומר. אבל דבר שלישי אנחנו רואים, שיש קשר בין מותו של רבי שמעון בר יוחאי ביום הזה, לבין זה שהוא מתלמידי רבי עקיבא. ואז יש לנו פלא עצום. קודם כל, אם רבי שמעון מת ביום הזה, אז מה השמחה הגדולה, מה אנחנו שמחים ביום שמישהו מת? ביורצייט אנחנו בדרך כלל מאוד לא שמחים, כן? פה שמחים.
ב' קוראים בהלכה, שביום של יורצייט, יום של צום אפילו. ב' איך מוגדר אנחנו אומרים שרבי שמעון מת בספירת העומר, כי הוא היה מתלמידיו של רבי עקיבא. הוא היה מתלמידיו, לכן הוא מת? אבל זה לא נכון. הוא היה מתלמידיו אחרי שה-24,000 תלמידים מתו. הוא לא מה-24,000 תלמידים. הרי זה גמרא מפורשת, זה גמרא ביבמות בדף סמך ב'. כתוב שמה, אמרו 12,000 זוגות תלמידים היו לו לרבי עקיבא. מגבת עד אנטיפרס. 24,000. וכולם, כולם זה כולם, מתו מפסח ועד עצרת, מפני שלא לא נהגו כבוד זה לזה. והיה עולם שמם. למה? כי לא נשאר אחד. כולם מתו. מה עשה רבי עקיבא? עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום, ושנה עליהם. מי זה רבותינו שבדרום? אז הגמרא אומרת, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסי, רב לזר ברבי שמוע, בן שמוע, ורבי שמעון. אז רבי שמעון בר יוחאי בא אחרי התלמידים האלה, והם העמידו תורה אותה שעה. איזה כוח היה לרבי עקיבא, כן? אחרי שמתו לו כל התלמידים, 24,000 תלמידים, לאדם רגיל להם כאש. לא. מתחיל מבראשית, לוקח 5 תלמידים חדשים, ובונה איתם את העולם. אז אם רבי עקיבא, אם רבי שמעון, הוא מתלמידי רב עקיבא, שבאו בנעליו, אחרי שמתו תלמידיו, אז מה אנחנו אומרים פה, שהטעם שמת רבי שמעון ביום ל"ג בעומר, כי הוא מתלמידי רבי עקיבא, שמתו בספירת העומר. משהו לא ברור כאן. לכן יש כאלה שגורסים פה, בדברי רב חיים ויטל והעץ חיים, מה שכתוב זה ככה, והטעם שין מם זה שמחת רבי שמעון בר יוחאי ביום ל"ג בעומר, כי הוא מתלמידי רב עקיבא, שמתו בספירת העומר. זה משהו אחר לגמרי. רבי עקיבא, התחדש, כעוף החול, עם רבי שמעון בר יוחאי. והטעם ששמחים ביום ל"ג בעומר, כי זה יום שמחת רבי שמעון, שהיה מתלמידי רב עקיבא, והיה לו שמחה בל"ג בעומר. אז מה הייתה השמחה אם הוא לא מת בל"ג בעומר? זה בכלל לא היה רוצה, לפי הדעה הזאת. אז אם הוא לא מת ביום הזה, אז מה השמחה שהייתה לו בל"ג בעומר? מה קרה בל"ג בעומר? אם הוא מת, הבנו. אם הוא לא מת ביום הזה, מה השמחה? אז יש ספר של אחד מגורי הארי, שקוראים לו רבי עמנואל חי ריקי. לספר קוראים ספר נורא נורא חשוב, מאוד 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 חשוב, משנת חסידים. ספר סגי ותמיר ונעלם, נפלא, היום בנורא. במסכת יר סיוון, פרק א', הוא כותב שם, תראו איזה יופי, רבי עקיבא הוא מסוד הדעת. אנחנו נבין מה זה תכף. ו-24,000 תלמידים היו לו. בימי העומר פגע במידת הדין של הקטנות. מה זה הקטנות? קטנות המוחים, אנחנו יודעים מה זה. המידה הזאת עשתה מחלוקת ביניהם. קטנות המוחים גורמת למריבה. וזה המית אותה. וביום ל"ג בעומר פסקו מלמות. אז אגב, מה השמחה הגדולה שפסקו מלמות? אתם יודעים למה הם פסקו מלמות? כתוב שמתו כולם. אז פסקו מלמות, כי כבר לא היה אף אחד. שמחה גדולה, פסקו מלמות. נגמר הכל. אז מה עכשיו? בטח שפסקו. מי עוד שימות? נגמר. כולם מתו, אין אחד שנשאר. אם היית אומר, פסקו מלמות, מ-24,000 שרו 12,000. 7,000. לא, כתוב כל ה-12,000, כל ה-24,000 הלכו. כולם מתו, כתוב בגמרא. אז מה השמחה? פסקו מלמות. תשמעו איך הוא אומר. ושמח אז 5 תלמידים אחרים. ההסמכה של התלמידים האחרים הייתה בל"ג בעומר. מה שקרה בל"ג בעומר זה ההסמכה של רבי שמעון בר יוחאי. אז למה זה יום של שמחה? כי זה יום שמחתו שלו. כשבן אדם מוסמך, מה אומרים לו? מזל טוב.
מי הרב? מי המוסמך? מזל טוב גדול. אז זה יום שמחתו. והוא כותב הלאה, שביום הזה זה בסוד הדעת של גדלות, שבו לימד להם תורה. היה 24,000 תלמידים שלמדו בקטנות המוחין, או שאתה שררה קטנות המוחין ביום, בימי הספירה עד שמתו, ובלג בעומר הוא התחיל ללמד את התלמידים האחרים. זאת אומרת, כמה זמן לקח מאז שהם מתו עד שהוא הסמיך תלמידים אחרים? כלום. פסקו מלמוד בלג בעומר, בלג בעומר כבר הוא הסמיך את רבי שמעון. באותו יום, זה רבי עקיבא. אז זה יום שמחה, כי אז התחיל גדלות המוחים, ועל ידם, ועל ידי רבי שמעון בר יוחאי, שיעפו תלמידו, התקיים העולם. לפיכך אין להתאבל ביום הזה כלל על החורבן, שלא יענש. אלא מצווה לשמוח בשמחת רבי שמעון. זה הרעיון. ואם גר בארץ ישראל, ילך לשמוח על קברו. ושם ישמח שמחה גדולה. וכל שכן, אם הוא פעם ראשונה שמגלח ראש בנו ומניח הפאות שהוא מצווה. אני לא יודע, אני חייב להגיד לכם, היו שנים רבות, אני יליד הארץ, ושנים רבות לא עליתי אף פעם לקבר של רבי שמעון, למרות שאני כתוב, אם הוא גר בארץ, גר בארץ, לא עליתי שנים רבות, למה? נראה לי דוחק, ציפות וזה, סוכה, אני לא יודע. עד שלפני כמה שנים עליתי, ואי אפשר לוותר על החוויה הזאת, אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר. פשוט אי אפשר. זה כמו שמישהו יחליט שבמקום חתונה, אז הוא יעשה קידוש בבית כנסת, כזה, כזה, כמו שעושים ביורצייט, תיקון. איזה חתונה זה יהיה? זה שמחה עצומה שם. מי שנכנס למירון, מתחילה הדלקה של, של הרבי מבויאן, הנשמות עפות לשמיים. ההדלקה פתאום, הנפש נדלקת. זו שמחה שאי אפשר לתאר. אז להתפלל, אפשר להתפלל לפני, אחרי ותוך כדי. אבל את השמחה הזאת צריך לחוות שם. מי שנמצא שם חווה אותה. שמחה בלתי תאומן. בלתי תאומן. זו חוויה שאסור ואי אפשר לוותר עליה. שמחת הנפש. וכל שכן, אם זה פעם ראשונה, הוא אומר, אז אנחנו לא רואים אבל שבלג בעומר צריך לשמוח, כי זה היום של השמחה של רבי שמעון, שבו הוא נשמח על ידי רב עקיבא. ושעד לאותו יום שררה קטנות המוחים, ומאותו יום, אחרי שמתו תלמידי רב עקיבא, התחילה לשרור גדלות המוחים, והוא קורא לזה, הספר משנת רחמים, הוא קורא לזה סוד הדעת, שמכוחה למד רבי שמעון את תורת רבי עקיבא. רבי עקיבא הוא מסוד הדעת. אז אנחנו בעצם חוגגים את המשך תורתו של רבי עקיבא. זה מה שכתוב כאן, שהיא ממשיכה לנבוע ביום הזה. עכשיו אני הייתי רוצה להבין מה מיוחד בתורת רבי עקיבא, ומה השמחה העצומה הזאת שמסתררת. היא מסתררת עלינו. מי שלא שמח ביום הזה, אתם יודעים למה? זה כי הוא יושב נבח פה. בירקוידיש רמת גן טובבה. אם הוא רק יועיל ברוב טובו ובחסדו, להטריח את עצמו, שעתיים צפונה, ולהיכנס לשם, וזה בכלל לא מסוכן, זה מסוכן בטלוויזיה, זה לא מסוכן במקום, אז הוא יראה שהרגליים נוסעות אותו, הוא לא שהוא רוקד. הנשמה שלו רוקדת, והיא מרקידה לו את כל הגוף, את הרגליים, את הראש ואת כולו. לא יודע, צריך נשמה של צימוק כדי לא לרקוד שם. אז הדבר הזה הוא פלא. מה קורה כאן? אנחנו עכשיו מבינים למה זה. למה? כי ביום הזה הוא שמח רבי שמעון, בתורת, הוא המשיך את תורת רבי עקיבא. אז התורה הזאת לא גבעה, היא המשיכה. זה היום שבו היא ממשיכה. נו, ומה יש בתורת רבי עקיבא? אז קודם כל, פשוט שתורת רבי עקיבא זה בעצם כל תורה שבעל פה שלה.
כן, הגמרא בסנהדרין ביבב אומרת, אמר רבי יוחנן, סתם משנה, רב מאיר, סתם תוספתא, רב נחמיה, סתם ספרה, רב יהודה, סתם ספרי, רבי שמעון, כולם יודעים הזוהר, אבל הספרי זה רבי שמעון, וכולו עליבא דרבי עקיבא. זאת אומרת, המשנה והתוספתא והספרה והספרי, כל התורה שבעל פה שלנו, זה הכל רבי עקיבא. מפה נובעים הכל. זה המקום של תורה שבעל פה. אבל יש פה אור החיים שמסביר מהי תורת רבי עקיבא, ואחרי שנבין את זה, אנחנו פתאום נתפוס את הראש שנבין מה רוקדים בל"ג בעומר. מה השמחה העצומה הזאת? אור החיים עומד על סתירה גלויה בדברי חז"ל ביחס לרבי עקיבא. זאת סתירה שהיא בומבה. היא מכה, מכה שעד שאור החיים יישב אותה, זה פשוט פלא פלא. במדרש בויקרא רבה, תבית א', כתוב כך, שלא היה שום דבר, כלום בתורה, שלא נמסר למשה מסיני. כתוב שגם מה שתלמיד ותיק עומד לחדש ולומר לפני רבו, נאמר למשה מסיני. אז קודם כל, אם זה נאמר למשה מסיני, אז מה זה תלמיד ותיק מחדש? מה אני מחדש? את מה שכבר כתוב? איך אני מחדש? זה כבר רייד, יש, זה כבר רייד של, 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 של מויש רבינו. אז זה כבר הוא אמר את זה. אז מה אתה מחדש, תלמיד ותיק, זרי? משהו פה לא ברור בתוך המשפט? אבל יותר מזה, מה אנחנו אומרים? שאין דבר שמשה לא אמר. תורה שבכתב, תורה שבעל פה, הכל ניתן למשה מסיני, הכל. משה, כל התורה כולה, תורת משה. טוב. עכשיו, בואו תשמעו. יש, היה ויקרא רבה, כן? ויקרא רבה חבבית. אז ממשיכים הלאה. במדבר רבה יוטט, נו, לא כל כך הרבה הלאה, במדבר רבה יוטט, באות ואב, אומרים חז"ל, פסוק, יש פסוק ביוב, כל יקר ראתה אינו, אינו של מי? של רבי עקיבא. אמרו חז"ל, דברים שלא נגלו למשה, נגלו לרבי עקיבא וחברה. נו. אז יש דברים שלא נגלו למשה, ונגלו לרבי עקיבא. אז אתה רואה שלא הכל משה נתן. יש דברים שמשה רבינו לא גילה. וקודם אנחנו אמרנו שכל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, כבר אמר משה, סתירה, אין סתירה יותר סתירתית מזה. זה סתירה עם טט גם. מה עושים פה? הקושי הזה מתעצם כשמסתכלים בגמרא במנחות בדף חפתית. כל מי שמע דף יומי ועבר את מנחות, טראומטי לו. נשאר עם, עם הקושי הזה. כתוב שם ככה, בשעה שעלה משה למרום, מצאו לקדוש ברוך הוא, יושב וקושר כתרים לאותיות. בספר התורה אנחנו רואים שיש למעלה תגים. אמר לפניו ריבונו של עולם, מי מעכב על ידך? לתת תורה מלאה פשוטה כמו שהיא, מה? אז הוא אמר לו, מה זאת אומרת? אדם אחד, הקדוש ברוך הוא אומר, אדם אחד, יש, שעתיד להיות בסוף כמה דורות. עקיבא בן יוסף שמו, שזה רבי עקיבא שלנו, כן? שעתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות. אז כותבים את זה בצורה של כאלה קוצים, כדי שרב עקיבא יוכל לדרוש את זה. אמר לפניו, ריבונו של עולם, הראו לי. אז הוא אומר לו, חזור לאחוריך, הלך וישב בסוף שמונה שורות. עכשיו יש משפט שאני מתנצל שאני אומר אותו, משה רבינו לא יכעס עליי, אני מצטט את הגמרא. כתוב, לא היה יודע מה הם אומרים. רב עקיבא לומד, ומשה רבינו לא יודע מה אומרים. איך זה יכול להיות בכלל? תשש כוחו. משה רבינו לא הבין מה קורה פה. כיוון שהגיע לדבר אחד, אמרו לו תלמידיו לרב עקיבא, רבי, מנין לך? אתה יודע את זה. מה המקור? אז הוא אמר להם, הלכה על משה מסיני, התיישבה דעתו של משה.
אז מצד אחד, אנחנו רואים שרבי עקיבא מחדש דברים שמשה רבינו לא היה מודע להם. הוא לא היה מודע אפילו לפשרם אחרי שהוא שומע אותה. לא רק לפני, גם אחרי. רבי עקיבא אומר, כתוב בגמרא, אני מצטט, תפתחו בפנים, תראו, אני לא מגלה, לא, לא, זה מילה במילה, חפתי את עמוד ב' מנחות, לא היה יודע מה הם אומרים. מצד שני, המקור של זה, זה הלכה למשה מסיני, אז ריבונו של עולם. אם משה שמע את זה מסיני, אז, וכל דבר הוא, הכל בא ממנו, אז איך הוא לא ידע את הדברים? אלא מה רבי עקיבא חידש את זה? אז איך הוא תלה את זה במשה? מה הולך כאן? תוסיפו לזה עוד את המדרש רבא שאמרנו, שאין שום דבר שתלמיד ותיק יכול לחדש, שמשה לא אמר מסיני. אז אני לא מבין, אם הכל אמר מוישה רבינו, אז לא סתם איך הוא מחדש. הוא מחדש, ומוישה לא היה יודע, מוישה רבינו לא יודע מה הם אומרים, איך זה ייתכן. יש למישהו תירוץ לזה? לאורך חיים יש. תירוץ שהוא לא סתם תירוץ, הוא תירוץ קנוני. זה תירוץ שחייבים לדעת. כן, היה לי ראש שיבה באישו ורב קולודצקי, אז כשהיה אומר ככה לשום משהו, שהוא אומר, זה כששתיסה ברכבת, ומישהו ישאל אותך תוך כדי שאתה מנמנים, תדע לענות במקום. זה תירוץ ככה שכשאני חצי השן אני אדע לענות אותו. זה צריך ככה להחדיר ככה עם, עם אברג. מה התירוץ? אומר האור החיים כך, אין אמת שכל דבר תורה נאמר למשה, ואין חכם יכול לדעת יותר ממה שידע משה. וגם אם תצרף את כל דורות ישראל, מיום מתן תורה, עד שתתמלא הארץ דעה, אין חידוש שלא ידעו משה. אז משה יודע הכל. הכל, מה שכל אחד אי פעם ידע, מוישה רבינו כבר יודע. טוב. אבל, ההפרש הוא, משה נתן לו השם תורה שבכתב, ותורה שבעל פה, ואדון ברוך הוא בחוכמתו יתברך, השם בתורה שבכתב, את כל התורה שבעל פה שאמר למשה. אבל הוא לא הודיע למשה, כל מה שנתן לו בעל פה, היכן הוא רמוז בתורה שבכתב? היכן זה רמוז? וזוהי עבודת בני ישראל עמלי תורה, שיישבו ההלכות שנאמרו למשה בסיני והסודות והדרשות כולם, ייתנו להם מקום בתורה שבכתב. אני אסביר מה כתוב פה. הוא אומר, אמרו למוישה רבינו את התורה שבכתב, ואמרו לו, פה רמוז גם א' ב' ג' ד' וכו'. מה הפרשנות הראויה? כל ההלכות, כל מה שמישהו יכול להוציא מזה, מסקנות. איך? מאיפה? זה לא אמרו לו. הוא יודע דין, והוא יודע את הפסוק. את כל הדרך הוא לא יודע. דני, איך זה יהיה אם אני אדע להגיד, אני יודע את התרגיל, ואני יודע את המסקנה X שווה 12, ואני לא יודע את הדרך. זה עובר אצלך? לא נראה לי. נכון? זה לא יעבור. יודעים, הוא יודע את המסקנה למטה, אבל הוא לא יודע את כל הדרך, לא יודעים. זה מה שאומרים המשה רבינו. יודעים את הנוסחה, יודעים את הפסוק, יודעים את התוצאה. X שווה 8, Y שווה 12, יודעים את ההלכות. הדרך לא, ובאיזה פסוק לא. ואז ממשיך האור החיים, וזוהי עבודת בני ישראל עמלי תורה, שיישבו את ההלכות שנאמרו למשה בסיני, ואת הסודות והדרשות כולם ייתנו להם מקום בתורה שבכתב. ולזה תמצא, באו התנאים וחיברו תוירסקויאנים וספרי, ספרי זה הספר של רבי שמעון, כן, סתם ספרי רבי שמעון, וכל דרשתם בכתובים אינם אלא על פי ההלכות.
וילבישום בתורת השם תמימה שבכתב. לפעמים יש לנו גם מדרשים, שזה בכלל לא מדרש יותר, זה מדרש מקיים. יש כבר הלכה, ואני אחר כך מסביר מאיך ולמה הגעתי לזה, אחרי שהמסקנה נתונה. כן, זה מדרשים שאנחנו לפעמים קוראים להם אסמכתא. ויש מדרשים שהם לומדים אותם מה כתוב, ויש מחלוקות תנאים, מה יהיה הדין. כי איך לומדים? דורשים ככה, דורשים ככה. אז את המסקנות יודע מוישה רבינו, אבל את כל השקרא וטריא של תורה, את הדרך, את זה עושים התנאים. ואחריתם עד היום הזה, בכם עד היום הזה, היא עבודת הקודש של בני תורה, לדייק המקראות, ליישבם על פי המאמרים שהם תורה שבעל פה. וזוהי עבודת התורה הנקראת עץ ארץ החיים. אם יש לי את ההלכה, אבל אין לי את השקלא וטריא, אתם יודעים מה אין לי בתורה? מה שקוראים בצרפתית גשמק. גשמק זאת אומרת את הטעם בלימוד אין. את כל הטעם נותן לי מה? הדרך. המסקנה היא מסקנה, נו. אני לא יודע כלום בתורה של איינשטיין, שום דבר. E שווה MC בריבוע, אני יודע, נו. מה זה אומר? שאני יודע פיזיקה. שאני מבין את התורה של איינשטיין. שאני בכלל מבין מה זה יחסיות. אני באופן יחסי מבין שאני לא מבין כלום. אבל אני יודע E שווה MC בריבוע, אני שואל, אז מה? שזה כלום. אצל משה רבינו זה לא כלום. משה רבינו זה הכל. הוא יודע את כל התורה. אבל מה שחסר אצל משה זה את הדרך שהוא בכוונה לא נתן לנו או לא ניתן לנו כדי שאנחנו נעשה את זה, אנחנו נעמול. פעם הייתי במסיבת אירוסין, אז מאחלים לחתן ולכלה, אין והגפן, באין והגפן, דבר נאה ומתקבל, אז אמר שם אחד הנועמים, למה לא אומרים יין ויין, אלא אין ויגפן ואין ויגפן, כי את היין שהזוג יעשה, נותנים להם את החומר גלם, הם עמלים, הם חיים את חייהם וצריכים לבנות את הבית, הבית לא נבנה לבד. אז הרעיון הוא שרבי עקיבא דרש דרשות שמשה לא ידע אותה, הוא ידע את המסקנה, וזה מה שתלמיד ותיק עומד לחדש, התלמיד ותיק עומד לחדש דברים שמשה רבינו כבר יודע מסיני, אז מה הוא מחדש? הוא מחדש את הדרך. זה כל כך יפה. האור החיים הזה, זה קנוני, זה חייבים לדעת אותו, לדורי דורות. אני חושב זה משהו שצריך ללמוד בית ספר יסודי. ממש בית ספר יסודי. זה אור החיים שברגע שילד עומד על דעתו, הוא צריך לדעת אותו. שרבי עקיבא וכל התנאים מחדשים את הדרך, ומוישה רבינו קיבל גם תורה שבעל פה. מה פשוט הוא קיבל תורה שבעל פה? איך מוישה קיבל תורה שבעל פה, אם זה קורה במשך אלפי השנים? התשובה היא לא. מה שקורה זה את הדרכה של תורה, את הדרך, אבל את המסקנה? זאת אומרת, בואו נסכם ככה. תשאלו, האם מוישה רבינו ידע את ההלכות שפסק הרמב״ם? שחור. ברור. כן? מה המקור ברמב״ם? הרמב״ם לא כתב מקורות. בגלל שהרמב״ם לא כתב מקורות, אז בלי עין הרע, כמה תילי תילים של ספרים. כן, הנה, אצלי על השולחן יש פקל, רב חיים סולובייצ'יק. ספר ש... שמה עושה? מאיפה הרמב״ם לקח? מה פשט ברמב״ם? זה בדיוק כמו שנגיד, הרמב״ם, תארו לכם, אני רוצה לקחת את הבורד של אור החיים וליישם אותו על זה. הרמב״ם כתב הלכות. בא רב חיים סולובייצ'יק ומראה לנו לפעמים סתירה ברמב״ם, או שהרמב״ם לא מתאים עם גמרא, או עם סברה. ומה הוא עושה? הוא נותן לנו דרך שאחריה
ומנתח את הסוגיה, ואחריה, או, הבנו פשט ברמב״ם, עם כל הדרך, עם כל התענוג, עם כל הגשמק, עם כל הטעם בלימוד. ללמוד רמב״ם בלי רב חיים, ועם רב חיים זה שני דברים. זה סוד הדעת. יש את השורה התחתונה ללמוד רמב״ם, ויש את סוד הדעת, זה להבין רמב״ם, את כל הדרך, את כל העונג של תורה. אז החידוש של רבי עקיבא הוא זה. אם זה לא מספיק, אז יש עוד אור החיים. האור החיים שאני אמרתי עד עכשיו, כן, זה אור החיים שנמצא בויקרא י"ג פסוק ל"ז. ויקרא י"ג ל"ז. עכשיו אני רוצה להביא עוד קטע של אור החיים, קטע קטן באור החיים, בשמות למתת א', הוא מביא את רבי יוחנן, שיטת רבי יוחנן מגיטין, בדף סמר, שאומר שרוב התורה היא תורה שבעל פה. מיעוטה זה תורה שבכתב. אומר האור החיים, אתה יודע מה זה הרוב, למה זה הרוב? הוא אומר, כי אתה עושה פעולה, יש לפעולה הזאת פנימיות הדברים. מה זה פנימיות הדברים? הכוונה שבלב. ההבנה שלהם, שכליות הנעלם, יש עומק לפעמים לפעולה. ואז הוא אומר, יעשה דבר במינו כידוע ליודעי דעת והבניין, והוא מה שרמזה התורה בכל פרט ופרט, כאשר ציווה השם את משה פירוש בעל פה, והוא לא מפורש בתורה, לצד יקרת הדבר. נותנים לך אמירה כללית, צריך, אתה יודע מה, צריך, בוא ניקח בתור משל דברים שהם פשוטים, כן? מצוות ציצית, מצוות תפילין, מצוות תפילה, להתפלל. מה זה להתפלל? מה כולל להתפלל? העומק של תפילה, הכוונות של התפילה, המשמעויות של התפילה. זה אין סוף, זה אין סוף. ההלכה הזאת היא שאומרת שאדם צריך להתפלל, נו, אבל להכניס משמעות לתפילה, זה אין סוף. ועוד אומר האור החיים, שבכל תג שנכתב בתורה, יש אין סוף דרשות של חז"ל, ונגלה למשה בסיני פלאי פלאות, צא ולמד מדרשת רבי עקיבא 300 הלכות בעליונו של למד. זאת אומרת, המהות של הדברים, הפנימיות של הדברים, היא בעצם התורה שבעל פה. אז שרבי עקיבא הוא תורה שבעל פה, זה לא סתם שזה הדרך מהפסוק למסקנה ההלכתית, אלא שזה גם המהות של הדברים, העומק של הדברים. ופה אני רוצה לומר מילה, האור שבדברים, האור שגנוז בהם, הטעם בלימוד, הטעם של הדברים, הטעם במעשים, התודעה, ההבנה, העומק, ההכרה, זה הכל תורה שבעל פה. אז עכשיו, מה שעשה רב שמעון בר יוחאי, נורא פשוט. רב שמעון בר יוחאי לקח את התורה הזאת, שהעולם היה שמם בלעדיה, והוא המשיך אותה הלאה, את תורת רבי עקיבא, ביום הזה בל"ג בעומר. ואם זה לא מספיק, הוא נתן לה עוד מימד. מי אומר את זה? רב צבי אלימלך מדינוב למשל, בבני שכר, מאמר חודש אייר ג' בעוד ב', ששמחים בל"ג בעומר כי מתגלים בו אורות מהאור הגנוז מששת ימי בראשית, שאותו גילה רבי שמעון בר יוחאי על ידי גילוי פנימיות התורה וסודותיה. כן? הוא ציווה, ביום שעלה למרום ציווה לאבא לכתוב כל גנזה נסתרות אשר נתגלו להשאיר ברכה מהארת האור הגנוז. שמור לנו לבנינו עד יתגלה במהרה משיח צדקנו. זאת אומרת, רבי שמעון בר יוחאי לקח את אותה תורה, והוסיף עוד ממד של עומק, וזו תורת הסוד. עוד משהו שכשאתה עובר עליו, זה אור עולם, אור עצום.
אתה יורד לעומקם, עומקם של דברים. אם כך, אני רוצה בעצם להסביר מה השמחה הגדולה. יש לנו למעשה שני ימי שמחת תורה. יש שמחת תורה שניתנה על ידי משה בסיני. זה שמחת תורה אחת, שהיא כוללת הכל. גם תורה שבכתב, גם תורה שבעל פה. כל מה שתלמיד ותיק עשוי לחדש. רק את הדרך הן. את הטעם, את דרכה של תורה, את הלימוד. אין בזה גם את כל הכוונות, התמונות, בכל מעשה. אולי יש את התורה שבעל פה, אבל היא לא גלויה בפנינו. כן, זה לא נגלה בהטעם. הטעם תרתי משמע. ויש לו שמחה אחת. שמחה סטוירה. ויש עוד שמחת תורה. שמחת תורה שבעל פה. איפה השמחה הזאת? זה בלג בעומר. אנחנו שמחים כי ביום הזה רב עקיבא התגבר על כל הקשיים הנוראים שירו עם עוד כל תלמידיו, והוא הסמיך את רבי שמעון ואת חבריו שהמשיכו את דרכו, והוא מסר להם את המפתחות של תורה שבעל פה, וזו גדלות המוחין שחזרה לשכון בשעה הגדולה הזאת, כן? מסוד הדעת, ועם העמל, אנחנו עכשיו יכולים, עמל התורה, אנחנו יכולים לרדת לעומקם, למשמעותם הפנימית, שכל המעשים שאנחנו עושים. אז ביום ל"ג בעומר, זה לא שהפסיקו תלמידי רבי עקיבא למות, ויש בנו איזה רוח חיות חדשה, זה הרבה יותר בזה. ביום הזה זה יום שמחת תורה. ולכן, ביום הזה התגלה בו האור הגנוז. כל טעמי התורה. שאומרים ש70 פנים לתורה, זה 70 טעמים. איזה טעמים נהדרים יש ללימוד. ואדם יושב, לומד, הוא מתמוגג. כל זה מתי קרה, זה שמחת התורה. עכשיו, מי שחווה שמחת תורה בבית, מה לעשות? כן? זה משהו אחד. אבל, אם הוא הולך לבית הכנסת, ומוציאים את הספרים מההיכל, ורוקדים, נפשו מתרוננת. נפשו מתרוננת. אני פעם הלכתי, אתם זוכרים אולי, הכנסנו ספר תורה, והייתה שמחה, שמחת הכנסת ספר תורה, אז הולך לידי יעקב, אחי, זל, ואומר לי, אתה פעם ראית עם שרוקד עם ספר החוקים שלו? ראית פעם עם שרוקד עם ספרות שלו? ראית פעם אנגלי רוקד עם שייקספיר? מורה, פרופסור לאנגלית, פרופסור לספרות. כל הפרופסורים יחד. תהיה צעדה עם הספר של שייקספיר, ואנשים ייתנו לו נשיקה, ויקפצו וישמחו, אין דבר כזה. לא כי הם אנגלים, אין בשום עם. שום עם. איפה ראית פעם? הגרמנים רוקדים עם הבגבה? מישהו רוקד עם החוק שלו? למה אנחנו שמחים שמחה של תורה? מה יש לנו? כי התורה זה קודש בריחו וישראל ואורייתא חדו. זה הנפש, זה הנשמה שלנו. הנשמה שלנו היא חלק אלוקה ממעל. ואלוקה ממעל והתורה חדו. אז אנחנו מתאחדים פה עם המהות של הקיום שלנו. בטח שהנפש מתרוננת, היא קופצת, זה תאריך השני, אבי היה כמה יום לתחייה, יוצא מקברו ונכנס פה בדלת. איזה ספרינט אני הייתי עושה עכשיו לדלת, נכון? עכשיו תראו לכם, הנשמה הרואה, התורה שבעל פה של רבי עקיבא מגיע. פלא שמישהו שמגיע למירון, אבו יאנר מדליק את האש והופ! הנשמות פורחות, מה השאלה בכלל? זה שמחה, תורה, פשוט. למה רוקדים? מי ששואל למה רוקדים, ולא, אחרי שהוא קורא את האור החיים הזה, לא יכול לשאול את השאלה הזו. זה שמחה עצומה. עכשיו, כתוב
זה מאוד מעניין. מתן תורה היה בחוץ לארץ. סיני. מתן תורה של סתרי תורה, רק בארץ ישראל. סתרי, משהו נסתר. סתרי. נסתרות התורה. הר סיני הוא בחוץ לארץ. המערה של רבי שמעון זה פה, במירון. מרחק של שעתיים. אז מה הרעיון בזה? כי תורת הסוד זה דבר שאתה לא רואה אותו בעיניים. כן, זה צריך שמישהו יגלה לך את זה. זה גילוי מהשמיים מראים לך את סתרי התורה. ארץ ישראל היא גם אותו דבר, בעיניים פשוטות לא רואים כלום. זה אל הארץ אשר הרעקה. קדוש ברוך הוא מראה לך מה זה הארץ, אחרת אנחנו לא מבינים מה זה הארץ. אז זאת השמחה הגדולה של היום הזה. אני הייתי רוצה לסיים, יש לי עוד 5 דקות, לסיים את השיעור של היום עם סיפור, אחד מסיפורי רבי נחמן. אתם יודעים, אחי ב... שנתו האחרונה מצא הרבה נחמה ועונג בכתיבה על סיפורים של רבי נחמן. אני מקווה שעוד יום אחד פעם זה יצא לאור. ואחד מהסיפורים האלה הוא סיפור שעוסק בשמחה. ואני רוצה לספר את הסיפור הזה, ואחר כך מיד להסביר למה הסיפור הזה הוא כל השיעור שאמרנו היום. תשמעו, הסיפור הוא על אודות המתקן הגדול. המתקן הגדול זה היה אדם שהיה בא לכל מקום, והוא היה מכריז, מי יש לו משהו שאפשר, שהוא מקולקל, אני יכול לתקן אותו. והוא לא התכוון רק, מיסטר פיקס, שיש פה איזשהו מכשיר מקולקל, אז הוא מתקן אותו. או איזה כיסא מקולקל, אז הוא מתקן אותו, זה הוא גם ידע. כל מלאכה הוא ידע לתקן, אבל הוא היה מתקן את הנפשות. הוא היה טוען שאתה מתקן אדם הכי, בתחום הכי, הכי משמעותי, מי שיש לו לב שבור, הוא מתקן אותו על ידי שמחה. ואז האדם נתקן. זה היה המתקן הגדול, משמח אנשים. עכשיו, הוא היה בא לאדם חולה, מדביק אותו בשמחתו, עם הנפש שמתרוננת, גם הגוף כבר קיבל כוחות להחליט. עכשיו הסיפור הוא שמלך העצבות ירד לעולם, וכשאנשים עצובים נפגשים, אז שימו לב פעם, הם שמחים להיפגש זה עם זה, אנשים עצובים. אחד אומר לשני, שמעת שמה קרה פה איזה אסון, הוא חולה, זה מת. אוי אוי אוי. ואוי אוי אוי, אתה רואה ששניהם ככה נרגעים. זה טוב להם ככה. שלא ידע. אז הם שמחים. אז מלך העצבות מסתובב בעולם, הוא היה מאוד מרושה, מאוד, מאוד מרוצה, מאושר. הוא פגש המון אנשים כמוהו, עצובים, שבורים. טוב מאוד. לפני שהוא נכנס בזרה לארמון שלו, קורה לו משהו נורא והיום. הוא רואה ליד בית שבור, על מרפסת שבורה, ליד שולחן שבור, על כיסא שבור, יושב אדם ומנגן בכלי נגינה, בכינור, יש לו קצת שריים של אוכל בצלחת, כלום עם כלום, הוא שר איזה ניגון, אבל למה זה כל כך נורא? כי הוא שמח. והאחד הזה, הוא מתקן את כולם, הוא גורם לכולם להיות שמחים איתו, הוא מדביק, שמחה זה דבר מדבק. אוי ואבוי, זה אחד יקלקל לו את כל הגישף. מה זה? מה? זה כמו יהודי מגמגם, נכנס לחנות של טוקים. אז מיד מגרשים אותו החוצה, אתה תקלקל פה את כל הסחורה. אז האיש הזה הוא יקלקל את כל העצמות. אז הוא שואל אותו, מי אתה? שלום עליך, מי אתה? הוא אומר לו, מה, אתה לא מכיר אותי? אני המתקן הגדול.
אני מסתובב ברחובות וצועק, אני המתקן, אם משהו שבור, תביאו לי את הלבבות השבורים, ואני אתקן את הלבבות האלה, את העולמות השבורים, ואני אתקן אותה. ואנשים נותנים לי כמה גרושים, ומזה אני קונה לעצמי סעודה. ואז הוא אומר, אני אוכל, והסעודה היא סעודה, ואני שמח. הוא הבין, ממה הוא שמח? שהוא אוכל, את הסעודה היא סעודה, שם הוא שמח. הוא החליט שהוא יסדר אותו. יצא כרוז של המלך שאומר, אסור לתקן שום דבר. עכשיו תסתובב, בוא נראה אם מה תחיל. אף אחד לא יתקן, לא לך כסף, אין פרנסה, אין חלט, הלך כפות. טוב, הוא מבין אבל האיש הזה חייבים שמחה בעולם. אז מה עושים? הוא רואה איזה גביר אחד, שאין אף אחד שעוזר לו, אז הוא הולך לבד לחטוב עצים. אז הוא אומר לו, מה זה מכבודך שאתה תחטוב? אני אחטוב לך את העצים. חוטב, הגביר הזה נותן לו כמה גרושים, הוא קונה עם זה אוכל, והסעודה הייתה סעודה, הוא שמח. עובר מיד המלך, רואה אותו שמח, אוי ואבוי, עוד פעם הוא שמח רע מאוד, הוא אומר, אבל אמרתי, המלך אמר שאסור לתקן, אז ממה חיית? זאת אומרת, אני הלכתי ועזרתי למישהו, לכתוב עצים, למוחרת, הודעה, צו של המלך, אסור לעזר באף אחד בחטיבת עצים. אז הוא הולך, הוא רואה אישה מנקה, הוא אומר לגברת, זה מכבודך לנקות, אני אנקה לך את הדירה. נותנת לו כמה פרוטות, הוא קונה אוכל ושתייה, והסעודה הייתה סעודה. שוב המלך שואל, אז המלך מוציא צו, שאסור לנקות באמצעות אף אחד שיעזור. וכך כל מלאכה שהוא עושה, המלך אוסר אותה. עד שכבר אין שום מלאכה. אז מה הוא עושה עכשיו? אז הוא רואה שלט בלשכת הגיוס, שהולכים לגייס שכירי חרב. אז הוא ניגש ללשכה, מבקש להתגייס, הוא אומר, אל תתנו לי, תנו לי שתי פרוטות ליום. אמרו, אף פעם לא שמענו בקשה כזאת, אבל זה מה שאתה רוצה, שתי פרוטות ליום, בקשה. ואז הוא נהיה חייל, הוא מקבל חרב גדולה, הוא הרי לא יודע מה לעשות עם החרב, אז הוא מסתובב עם החרב סתם, ומחייך, ובלילה הוא הולך, מקבל שתי פרוטות, עושה סעודה, והסעודה הייתה סעודה. המלך חוזר, אומר לו, מה זה? הוא אומר, קיבלתי הודעה, התגייסתי, קיבלתי שתי פרוטות, אני אקבל כל יום ככה מהצבא. מוציא צו המלכותי, שמשלמים פעם בחצי שנה. מה עושה היהודי הזה עכשיו, המתקן הגדול? מוכר את החרב. מוכר את החרב. אבל, וכמובן שיש לו אוכל, והסעודה הייתה סעודה. מאחר את החרב, חייל חייב חרב. אז מה הוא עושה? לוקח מקל, עוטף אותו בנייר עטיפה, שזה ייראה כאילו זה חרב, והוא יודע לתקן כל דבר, אז אם הוא מסדר את זה, נייר אלומיניום כזה, אני לא יודע, וזה נהיה כמו חרב. והסעודה הייתה סעודה. פה הקטע. מגיע המלך, שואל אותו מה עכשיו, אז הוא סיפר לו את הסיפור, מכרתי את החרב. אופה, עכשיו אתה שלי. חייל שמוכר את החרב, מורגים אותו. אבל איך אני אוכיח שמחו חרב, איך אני אעשה? מאוד פשוט. המלך בא, מוצא מישהו שצריך להרוג אותו, ומטיל על החייל שלנו, על המתקן הגדול, להרוג את האיש הזה. הוא אומר, מה אתה רוצה מהחיים שלי? אני לא יכול להרוג בן אדם. זבוב, אני לא יכול להרוג. אתה תהרוג? המלך השתגע, הוא צועק עליו, אתה תהרוג, הוא אומר, אבל אולי הוא זכאי, אתה תהרוג, אמרתי לך. טוב. אז הוא אומר לו, אתה יודע, רק אנשים מצווים מפחדים. כשאתה שמח, אתה לא מפחד. לי יש פתרון, אני אתקן גם את זה. הוא ניגש, פונה לכל הציבור שמתאסף במקום שצריך להרוג, הוא אומר להם, דו לכם, אני המתקן הגדול, אני יודע קסמים. אני יודע. שאם בן אדם באמת השם, אז החייל מוציא חרב ויורגת. אבל אם הנאשם הוא חף מפשע, אז הוא מוציא את החרב ומסתבר שזה מקל, עם קצת נייר אלומיניום. ואז הוא מוציא את החרב
וכולם רואים שזה מקל, ונהיה שמחה גדולה, והוא חוזר הביתה, והסעודה הייתה ממש סעודה. זה הסיפור של רבי נחמן. נשמע סיפור ילדים, לא? נכון? אוי, זה שטחי משרוא את זה סיפור ילדים. מה הסיפור של רבי נחמן? רבי נחמן מספר לנו כאן שיש שמחה, שיש שמחה שבאה מזה שבן אדם יודע לתקן. מי שיודע לתקן, החרב היא לא חרב, והסעודה היא סעודה, והחיים הם חיים, והשמחה היא שמחת עולם, היא שמחה שמדבקת. אתם יודעים מה זה שמחת תורה? שמחת תורה. גם בשמחת תורה, בשמחת תורה שכולנו מכירים, וגם בשמחת תורה כשעולים בל"ג בעומר, בשמחת תורה שבעל פה, שזה בעצם שמחת תורה, שמחת תורה שבעל פה, זה הכל. מה השמחה בעצם? כשאתה יודע לתקן, אתה פותח דף גמרא והוא שר אליך. אתה פותח חומש ויש לך טעם בלימוד. זו תורה שבעל פה. אז הסעודה הייתה סעודה. החיים הם חיים. וכשבן אדם חווה את זה, השמחה היא שמחה. יש לו בשביל מה לחיות. כל חייו הם חיים של תיקון אחד גדול. והחרב, כל מה שיש מסביב, זה חרב מעץ. זה כלום. קצת נייר אלומיניום מעץ. הסעודה הייתה סעודה. אז רבותיי, זאת המשמעות לפי האור החיים של היום הזה, הענק של ל"ג בעומר. אז אפשר לעלות למירון כבר מחר גם כן, ולהתפלל. אולי זה מה שצריך לעשות מי שאין לו הזדמנות אחרת. אבל מי שרוצה לחוות, לא רק להתפלל על הקבר של רבי שמעון, אלא לשמוח בשמחתו של רבי שמעון, שזה לא רק שמחתו, זה השמחה שלנו. אם הוא רוצה שהסעודה תהיה סעודה, אז שיעלה למירון בל"ג בעומר, וירקוד עד השמיים, כמו שיכול לרקוד רק המתקן הגדול, רבי שמעון בר יוחאי. עד כאן רבותיי, תודה רבה.